שלום, אחר הצהריים טובים. אתם בזמן כנסת, אני נווה דרומי, ואיתי היום באולפן עדי ארבל, מנהל הפורום לחברה האזרחית. שלום עדי. שלום נווה. מה שלומך? מצוין. 26 יום לבחירות. כמו שזה, אנחנו ראינו ששר ובנט הצעירו שהם לא ישבו תחת לפיד. הם בסוף יהיו אלו שיכריעו איך תראה הממשלה הבאה? שר ובנט הכריזו שהם לא ישבו תחת לפיד כי הם בבעיה. כשהם התחילו את דרכם בקמפיין, בנט התחיל קודם, הוא היה המפלגה השנייה לנתניהו, אחריו הגיע שר, לקח את המקום השני אחרי נתניהו והליכוד, ואז הגיע לפיד ועקף את שניהם בסיבוב. והם מנסים לצייר תמונה שהם האלטרנטיבה לנתניהו, ולכן הם מכריזים שהם לא יישבו עם לפיד, אבל בפועל מה שקורה, המומנטום נגדם, גם נגד שר, גם נגד בנט. למה? עושה רושם שבנט בסוף הוא יהיה זה שתהיה לו את האפשרות להחליט מי ירכיב את הממשלה. אני רוצה להזכיר לך שהתוכנית המקורית של בנט, עד לכניסה של גדעון סער למערכת, הייתה לנסות לרוץ ראש בראש מול נתניהו ולהיות האלטרנטיבה לנתניהו. זה לא קורה, ונתניהו ובנט חוזר לפוזיציה שהוא פחות אוהב, תכף אני אגיד למה, של אמנם ממליך המלכים, מי שאמור להחליט, אבל הוא פחות יאהב אותה, כי בעצם גם הוא וגם סער, ואפשר להוסיף לזה גם את ליברמן, הם בעצם, יכול להיות שנגיע לקונסטלציה, שהם אלה שיצטרכו להחליט את מי הם ממליכים, או לאפשר לנתניהו להמשיך לשלוט, וזה מחזיר אותנו לאותם סיפורים של שלושת מערכות הבחירות הקודמות. אתה חושב שליברמן של היום יש לו אפשרות להיות לשון המוזניים כמו ליברמן של סבב א'? ליברמן יוכל להיות לשון המוזניים, זה פשוט עניין של החלטה האם הוא ירצה לתת לנתניהו את האפשרות להקים ממשלה. כרגע לא נראה שזה המצב. מצד שני, אף אחד אצל ליברמן, הכל לא צפוי. אצל ליברמן הכל לא צפוי. זה הדבר היחיד שאפשר להגיד עליו בוודאות. הדבר הכי צפוי. עכשיו תגיד, משהו לגבי שר. אתה רואה מצב ששר אחרי הבחירות, למרות כל ההבטחות שלו וכל החתימות שלו, נכנס לממשלה תחת נתניהו? תלוי בתוצאה בבחירות. ככל שיהיו לו מספר מנדטים גדול יותר, ככה הוא ינסה לעמוד, לשמור על מילתו. ככל שהוא יקבל מספר מנדטים קטן יותר, הוא ירצה להיכנס בעצם, הוא ירצה להיכנס לממשלה בלית ברירה. אם הוא יסיים עם חד ספרתי, מה שאני מעריך שלא יקרה, או עם מספר נמוך יחסית של 10-11, לא תהיה לו ברירה, והוא יכול להיות שהוא ייכנס, כי הוא יבין שלרוץ שוב פעם עם אותו טיקט, זה יגמור אותו כמו שגמר את כחלון ואחרים, מפלגות מרכז אחרות. כשסער ואנשים שלו אומרים שהוא האלטרנטיבה לנתניהו, למרות שהם עומדים על מספר דו-ספרתי נמוך, הם באמת מאמינים בזה, או שזה פשוט אסטרטגיה של קמפיין פוליטי? כרגע זה באמת אסטרטגיה של קמפיין פוליטי, אין להם ברירה אחרת אלא לומר את זה, כי על זה נשען רצון להניע מצביעים, להצביע לסער. כן, אני מזכירה לך שכחלון בזמנו, שקודם השוות את סער אליו, כחלון תמיד אמר שהוא רוצה להיות שר אוצר. הוא לא דיבר לרשות הממשלה. הוא שם לעצמו איזשהו יעד שהיה יותר ריאלי, וזה מה שהוא קידם, ופה המצב הוא אחר. נכון, המצב הוא אחר לגמרי. גדעון סער מלכתחילה מצב את עצמו כמועמד לרשות ממשלה. כחלון אמר אפילו בראיונות שהוא לא מתכוון להיות ראש ממשלה. הוא בא על טיקט, אני מזכיר, זה 2015, זה כמה שנים אחרי המחאה החברתית, משבר הדיור, זה מה שהיה בשיח, והוא בא על הטיקט הזה. אם כבר מישהו יותר דומה לכחלון בהקשר הזה, זה בנט שהופך להיות, בגלל הנושא של הקורונה, יותר השר לענייני הכלכלה, ואנחנו רואים את בנט שהופך לדבר יותר ויותר כלכלה בתקופה האחרונה. את גדעון סער אנחנו כמעט לא שומעים מדבר כלכלה. מעניין. בואו נעבור לנושא אחר שקרה השבוע. אני רוצה לצרף אלינו לדיון את עורך דין זאב לב, התנועה למשילות. שלום זאב, מה שלומך? משפט נתניהו, התבשרנו השבוע שכתבי האישום לא יבוטלו, למרות שעורכי הדין של נתניהו חשבו שעקב העובדה שלא ניתן אישור כתוב, כפי שהחוק מבקש, יביא לביטול כתב האישום, זה לא קרה. כן. אני לא מתעייף מלחזור על הטענה הבאה. משפטי נתניהו, משפט נתניהו על כתבי האישום שבו, הוא מציב מיקרוסקופ על כל מה שרע בכל החולאים של מערכת המשפט הישראלית, בעיניי. וזה צעד שלב אחרי שלב. זה מתחיל מהפגמים בהתנהלות של רשויות החקירה. שפשוט עכשיו יש לנו, אנחנו לא יודעים כמה זה קורה לכל אזרח, פשוט עכשיו יש לנו עין מאוד ביקורתית שיושבת על זה. אז זה הפגמים בחקירה. ואחרי זה היעדר הפיקוח על גורמי החקירה, כי כאשר הדברים האלה נחשפים, כלום לא קורה, אין אף גוף מבקר. ולאחר מכן,
העניין של מספר הקובעים של היועץ המשפטי, שמשמש גם כתובע וגם... אז הדברים האלה כולם הולכים וצפים. מה שאנחנו רואים עכשיו זה פשוט את השלב הבא, והוא היעדר כל ה... היעדר המנגנון המסודר, משהו בסגנון פירות העץ המורעל למי שמכיר. כלומר, מנגנון שקובע, חברים, יש גבול שאחריו עם הראייה הושגה בצורה מסוימת, היא נפסלת. יש איזשהו מעשה, איזשהו פאוול שעושה אותו רשויות, שמפילות את הקלפים. אין לנו את זה במדינת ישראל, הכל נתון לשיקול דעת השופט. השופט אומר, טוב, אני אשקול את זה בתוך מכלול השיקולים שלי. אין שום דבר שאומר, חברים, תחוס משחק, הדבר הזה לא יכול, לא יכול להימשך. זה... אבל אני רוצה לשאול אותך, לנסות טיפה להקשות עליך. אני אשאל אותך, הסיפור הזה של פרי העץ המורעל, בעצם הסעיף שמוכר מאוד בארצות הברית, ועל בסיסו מבטלים לא פעם משפטים, בגלל האופן בו הושגו ראיות, בו התנהל את תהליך החקירה. אם זה היה משפט אחר, יבוא, יושב פה איש שמאל ויאמר לך, סליחה, אם זה היה תיק אחר, אם זה היה תיק רצח למשל, נוראי, שבו המשטרה הייתה מפשלת, היית גם רוצה שהתיק הזה ייפסל? אני אגיד יותר, אני אלך עם זה לקיצון. הסיבה היחידה בעיניי שבמקרה הזה זה צריך, התיק צריך להיפסל, היא בדיוק בגלל המקרים ההם. כי עוד דבר שאנחנו רואים פה בצורה נורא חדה, אנחנו רואים כאן עד כמה מערכת אכיפת החוק, וטוב שכך, כן? היא מערכת עוצמתית ברמה שהיא מסוגלת לתחון עד דק את האזרח החזק ביותר במדינת ישראל. ראש ממשלת ישראל, שהוא בפני עצמו אדם עמיד אם לא עשיר, שהוא אדם חזק מאוד, עם תמיכה חזקה מאוד, גם מפלגתית וגם ציבורית, והוא נתחן עד דק במערכת הזאת. אנחנו רואים את זה כלכלית, הבקשות והעלויות של המשפט הזה, אנחנו רואים את כמות הזמן שזה גובה ממנו, את את ההתעסקות שזה דורש. המערכת הזאת היא מערכת סופר עוצמתית, והמערכת הזאת, אם אין עליה, אם אין לה גבולות מאוד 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 חדים, אז אני, או לא אני, כל האזרח, האזרח הקטן, ירמס תחתיה בלי בכלל, בלי להשאיר אבק מאחוריו. ואם אנחנו לא, אם כאן המשפט הזה לא נפסל בטעויות ובתקלות האלה, אז מה אנחנו לומדים בתיק שלא יודע, של איזה... אדם פשוט. השופטים כתבו גם בהחלטה שלהם, שבמהלך המשפט יהיה אפשרות לבחון את הדברים האלה שוב, וגם קראתי השבוע שעורכי הדין של נתניהו יבקשו ממנדלבליט לעלות ולהעיד. זה עלול אולי לשנות שוב? זה עלול להתהפך לטובת נתניהו? או שזה... משהו שהוא קוסמטי לחלוטין. אני לא יודע להגיד, אני לא חושב שזה קוסמטי לחלוטין, אני גם לא חושב אבל שמכאן תבוא ההצלה, וגם כאן צריך להבין משהו עקרוני במשפט הזה. אמר את זה לפניי, אני כאן מצטט מישהו, אני לא יודע את מי. המשפט הזה הוא לא פחות משפטו של מנדלבליט ממה שהוא משפטו של נתניהו. מנדלבליט מושקע כל כולו, כל הז'יטונים שלו נמצאים בתוך המשפט הזה. למה? אם נתניהו יזוכה, העובדה שאתה כיועץ משפטי, עם כל ההחלקות הקטנות בדרך, אישור שניתן רק בעל פה או לא ניתן בכלל, ומימון שאתה נותן ואז פתאום מחליט שאתה יכול לקחת, כל ההחלקות וכל הזה, הם כולם יכולות להחזיק, מנדלבליט יכול להחזיק בתפקידו וביושרה שלו, רק אם בסוף היא תהיה הרשעה. אם בסוף יהיה זיכוי, זאת תהיה קריסה מהדהדת. אנחנו נראה מדינת ישראל במשך שנה של מגפה עולמית, ראש הממשלה שלה התעסק, אני לא יודע כמה זמן וכמה קשב שלו נלקח לצורך הדבר הזה, כמה המערכת סבלה מהדבר הזה, ולכן זה משפטו של מנדלבליט לא פחות ממשפטו של נתניהו. וככל שהמשפט הזה יתקדם, אז הנטייה להתעלם מכל מיני פגמים פרוצדורליים קטנים, זאת אומרת, אחרי שכבר אישרנו את הראיות האלה, אישרנו להתחיל להתקדם במשפט איתם, מה, אז עכשיו נבטל, רק, זאת אומרת, כל צעד כזה רק יחליש אותם לטעמי ולא יחזק אותם, לא מהותית, אלא פשוט מניתוח המצב הפסיכולוגי של התביעה, של היועץ המשפטי ושל, לדעתי, גם של השופטים. זאב, תעזור לנו להיכנס לתוך הראש של השופטים. ההחלטה שלהם להתחיל את שלב ההוכחות רק אחרי הבחירות, בחמישי באפריל. מה היא מעידה בעצם? אז תמיד צריך להיזהר כשנכנסים לראש של שופטים, אני גם צריך להגיד שאני ליבי ליבי עליהם. אני באמת, אני לא מקנה בהם, כי כל החלטה כאן היא כל כך הרת משקל, החל מלהגיד, כן לדחות, לא לדחות, לקבל, לא לקבל. בעיניי זאת הייתה בחירה יחסית פשוטה. מדובר כאן באמת במגה משפט, מדובר כאן במשהו שהוא באמת, הוא בסדר גודל עצום, ובוא נגיד את האמת, הדחייה הזאת של החודשיים, היא כמעט חסרת משמעות, וכשמהצד השני, אם היינו שואלים מבחינה אולי דמוקרטית, זאת אומרת, מה זה שאתה דוחה את שלב הראיות, הפוך, ועושים את הראיות כשהאזרח בא לבחור, זה לא, כל כך, זה לא טיעון כל כך חזק, כי האזרח כבר בחר אחרי כתב אישום. זאת אומרת, אזרחי ישראל הכירו את כתב האישום הזה לפרטי פרטיו, ובחרו בנתניהו שוב, ולכן עכשיו האמירה, אוקיי, מתי נתחיל לנהל את שלב הראיות, היא באמת לא כל כך חשובה, ולכן זאת הייתה בחירה, נדעתי, קצת יותר קלה. אגב, ואיך... תאר לנו בבקשה איך נראה שלב ההוכחות. מה קורה שם? אז כן צריך להגיד, אני לא פליליסט,
זאת אומרת, כאן כבר ידע משפטי כללי יותר. מה שהולך לקרות בשלב הראשון, הולכים להעלות את עדי התביעה. התביעה היא זאת שהולכת לחקור אותם. כלומר, בשלבים הראשונים אנחנו נשמע בעיקר את הצד של התביעה. בשלב השני, תתחיל המתקפה בעצם של ההגנה, שתנסה כמובן לסתור את העדויות, או לחקור את העדים ולהפריך את העדויות שם, או להראות שהעדויות האלה לא מבססות עבירות פליליות. מעניין מאוד. ככה שבמובן זה טוב לנתניהו אולי ששלב ההוכחות לא נפתח לפני הבחירות. בוודאי, זה היה הטיעון על השולחן. זאת אומרת, פרקליטי נתניהו תלו בדיוק את זה, אמרו, תראו, אם היינו יכולים לנהל את כל שלב ההוכחות לפני הבחירות, זה היה סופר הוגן וסופר דמוקרטי. זאת אומרת, הציבור היה, עד היום הוא הכיר את כתבי האישום ואת כתב ההגנה, עכשיו הוא ממש גם ישמע את הראיות של כל הצדדים. אבל אם אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לשמוע רק צד אחד, אז באמת יש בזה טעם לפגם, וזה גם, בין השאר, זה מה שדחף לדחייה הזאת. עורך דין זאב לב, התנועה למשילות, תודה רבה. תודה לכם, פורים שמח. פורים שמח. אנחנו יוצאים לפרסמות, כבר נשוב. תודה שנשארתם איתנו, ואני חוזרת אליך בהמשך לשיחה שהייתה לנו עם עורך דין זאב לב. עושה רושם שהפעם כל השיח בהקשר של משפט נתניהו דאך. יש פחות צערה, זה פחות לוהט. זה השפיע לדעתך על הבחירות? כרגע זה נראה שההחלטה של השופטים לדחות את המשפט לא בטוח שהיא באמת לטובת נתניהו. זה קצת מוריד את הנושא של המשפט מסדר היום. וזה יכול לאפשר לכל מיני בוחרי ימין שהשיקול שלהם זה טיפול במערכת המשפט להוריד את הנושא הזה מסדר היום בשיקולים שלהם באיזו מפלגה להצביע. לא בטוח שזה הדבר הכי טוב לנתניהו. אבל אני סומך על נתניהו שידע להחזיר את זה לסדר היום כשהוא ירצה. אגב, בהקשר הזה חשוב גם לומר שאתה רואה שנתניהו, למה כשאתה אומר שזה לא טוב לנתניהו, צריך גם לראות את ההתנהלות שלו מול לפיד. לפיד שומר לאחרונה על איזשהו שקט בתקיפה מול נתניהו. הוא הוריד את הרמה, כמו שהוא הוריד את רמת התקיפה נגד החרדים. יכול להיות שהוא הבין שזה לא טוב לו. יכול להיות שלתקוף את נתניהו אישית, הוא הבין שזה לא טוב לו, והוא הוריד את רמת המתקפה, ונתניהו לא אוהב את זה. אנחנו נכנסים עכשיו לפורים, ולפיד החליט להתחפש לבני גנץ. אם את זוכרת את בני גנץ בקמפיינים הקודמים שלו, שהוא היה שותק, שותק, נכון. שותק, ועל בסיס זה בונה את התמיכה הציבורית שלו, זה מה שלפיד עושה. לפיד מתחפש לבני גנץ, ונותן לחרדים ולגדעון סער ובנט שתוקפים אותו, ולנתניהו שתוקף אותו, לגרום לו להתאפס כאלטרנטיבה, מבלי שהוא יצטרך לדבר. שהשאלה גם, השאלה עד מתי זה יחזיק מעמד, אבל בוא נשאל את עמיחי שיקלי, מספר 5 בימינה, משהו על הנושא הזה. שלום עמיחי, מה שלומך? צהריים טובים, שלום. אני מתנצל על התנאים, אני נמצא כרגע בשטח, מערד, בדיוק יוצא מביתו של אריה שיף, אני מניח שאתם מכירים ומודעים, ואני איתכם. מה מדברים? על מה מדברים? מדברים על יאיר לפיד, והאם יש לכם איזושהי עסקה עם גדעון סער ויאיר לפיד? אין שום עסקה עם גדעון סער ויאיר לפיד. ימינה, מכונה ימינה, והאוריינטציה היא ברורה לחלוטין. ואין, כאילו, לא היה ולא נברא. אבל כבר ישבו ביחד בנט ולפיד, ברית האחים המוכרת, למה שהפעם זה לא יקרה? אתמול הודיע נפתלי בנט שהוא לא ישב בממשלה תחת יאיר לפיד. ואתה מאמין לו? לחלוטין. דיברנו קודם לכן על משפט נתניהו, ומעניין אותי לשאול, מה דעתך בנושא? אני חושב, קודם כל, אני לא, אמנם לא, לא... אני חושבת שהוא... כן, עמיחי שיקלי ירד מהשיחה, אתה רציתי לשאול אותו מה דעתו משפט נתניהו, גם בהקשר של חברת מפלגתו, הילד שקד, שלא פעם נתקף, תוקפים אותה מימין על זה שהיא גיבתה את מנדלבליט. הנה הוא חזר. עמיחי שיקלי, אתה איתנו? ממש, כן, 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 אני מצטער, פשוט מישהו התקשר אליי תוך כדי. ככה, אין בעיה. לגבי משפטי נתניהו, הדבר הוא כזה, אני חושב שיש לנו כיום, בלשון המעטה, יש בעייתיות באופן ההתנהלות של היועמ"ש, קודם כל מבחינה מבנית, עצם העובדה שהוא בכפל תפקידים, גם כמבקר של הממשלה וגם כיועץ, וגם עכשיו גם פרקליט המדינה, יש פה התנהלות שהיא התנהלות בעייתית, ובהקשר הספציפי של התיקים, אני לא,
לא מתמצא בדברים האלה, אבל אני חושב שיהיה נכון לעתיד, לא פרסונלית כלפי נתניהו, אבל לעתיד לחוקק חוק צרפתי שימנע מצב שבו אפשר יהיה להשתמש במערכת המשפט ככלי בעצם להפיל ראשי ממשלה. חברת מפלגתך, איילת שקד, אמרה בעבר שמנדלבליט הוא ישר כמו סרגל. ביום בימין תוקפים אותה על אותה עמדת הגנה, כן. שהיא בעצם מגנה על מנדלבליט. כן, אני, אין לי שום היכרות אישית עם מנדלבליט, ואני לא יודע להעיד על האופי שלו כאדם פרטי. אני יודע לומר שהמצב שבו הוא מחזיק בשלושה תפקידים שונים בעצם, בשלושה קובעים שונים, היא מעוותת מבחינת משטר דמוקרטי תקין. מה זה מעיד על יושרו? מה זה מעיד על יושרו מבחינתך? אמרתי עוד פעם, אני לא רוצה להתייחס לעניין של יושרו, זה לא, אני, אין לי שום היכרות אישית עם מנדלבליט, ואני לא, אין לי שום עניין לבוא ולצאת נגדו ברמה הפרסונלית האישית. אני אומר, מבחינה מבנית, איך שהדברים מתנהלים, זה נראה לא תקין. תגיד, למה התחלתם השבוע להתקוטט עם הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ'? מה קרה? אני חושב שמי שהוציא סרטון עם, שמשתמע ממנו, שבסופו של יום אנחנו, כן, מחוברים עם ה, שמה, עם הלב להיטלר וכל הדברים האלה, זה לא ימינה, זה הציונות הדתית. וגם במקרה שלהם, אני אין לי שום, אני חושב שזה חבל על האנרגיה לתקוף אותם, גם ברמה האישית, אני חושב שגם בצלאל וגם שמחה, אנשים שאני מעריך את הפעילות הפרלמנטרית שלהם, ואת הפעילות שלהם בפרלמנט ומחוצה לו, ולא רואה בהם איזשהו יריב אידיאולוגי שחבל שכדאי לאבד זמן על לתקוף, חבל שהם בחרו ללכת בכיוונים האלה, אבל אני לא נגדם, לא שותף לדעותיהם בנושא דת ומדינה, לא שותף לדעותיהם בכמה נושאים אחרים, אבל בסופו של יום רב המשותף על השונה. עמיחי, בתקופה שעוד בצלאל היה חלק מימינה, הסקרים העידו לכם מספר הרבה יותר גבוה של מנדטים. האם זה אומר, האם זו הייתה טעות בעצם להתפצל בין ימינה למפלגת הציונות הדתית? קודם כל, ברור לחלוטין שהשיפט, קודם כל, בצלאל כשהוא יצא, לא היה שום שינוי דרמטי בסקרים, השינוי היה בעקבות תקווה חדשה, ולא קשור לבצלאל סמוטריץ'. אז היה שינוי בסקרים, כי כאילו נוצרה עוד אלטרנטיבה, שהיא הייתה מה שנקרא מרכז ימין, וזה בעצם מה שיצא שינוי בסקרים, וכרגע אנחנו רואים שבסופו של דבר המפלגה נמצאת כפסע מלעבור את גדעון סער, וככל שהציבור יבין שהמאבק בסופו של דבר הוא המאבק על הנהגת הימין העתידית, ימינה תתחזק, ואני חושב שהיום נפתלי בנט הוא המעמד המתאים ביותר להיות ראש הממשלה לאחר נתניהו, וכמובן כראש ממשלה של ממשלה לאומית, כממשלה ימנית, על זה אין שום ספק, וכל ניסיון להפוך את ימינה למפלגה תומכת מרץ, או לא יודע, משהו בסגנון הזה, אני חושב שזה פשוט מגוחך, אנחנו גם ברמה אישית מכירים, ו... נראה לי שהרקורד מעיד יפה מאוד מה הדעות ומה העמדות. עמיחי, אתם אולי צמודים לגדעון סער ותקווה חדשה, אבל אתם רחוקים מאוד מיאיר לפיד. אז האם לא הוא האלטרנטיבה? אבל הוא לא, הוא ממש לא האלטרנטיבה. תראה, הימין בבחירות האלה יש לו למעלה מ-50 מנדטים, בלי חרדים, בלי שותפים נוספים, זאת אומרת, הימין הוא בנוקאוט אידיאולוגי. השמאל הציוני, וזה לא משמח, נמחק מהמפה. כן, כתבת השבוע קשר... שלא תהיה ממשלת כן. שמאל. כל קשר בין מה שגם יש היום בשמאל, זאת אומרת, מפלגת העבודה, מרץ, אלה מפלגות שאין להם שום אוריינטציה ציונית, גם אין להם שום אוריינטציה לעבודה, להתיישבות העובדת. יש מפלגת מרכז, שהיא יחסית חזקה, אבל אין לה שום קונסטלציה לייצר קואליציה בלי כוחות מהימין. עמיחי שיקלי, שאלה קצרה לסיום, מה אמרת לאריה שיף? אמרתי לאריה שיף שאני אצלו כדי לחזק אותו. אני חושב שזה פשוט עוול היום ונורא, שאדם בגיל 71, שיוצא יחף בלי המשקפיים שלו בלילה, להגן על רכושו, מוצא את עצמו בעמדה שבו הגנבים מסתובבים חופשי, היו שם שלושה, אחד נהרג, השניים אחרים מסתובבים חופשי, והוא זה שנמצא מואשם,
והוא זה שחירותו נשללת ממנו. אם זה היה, לא יודע מה, באיזשהו מצב סטרילי, זה היה דבר אחד, אבל כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה בנגב, מה שקורה בבסיסי צהל, מה שקרה עם האונס של אותה ילדה באחד מיישובי הנגב, יש פה קונטקסט לאירוע, והקונטקסט הוא מערב פרוע. ובתוך המערב פרוע זה לאנשים אין ברירה, אלא להגן על עצמם. והמדינה, אם היא לא מסוגלת לבצע את תפקידה, לספק לאנשים ביטחון אישי, אז זה בעיה. עמיחי שירלי, תודה רבה. תודה לכם, חברים, תודה. תודה. אנחנו עוברים לעמית הלוי, הליכוד, מה שלומך? אלן, נעים מאוד. נעים מאוד. טוב שאתה פה עוד פעם. תראה, אני הסתכלתי על הסקרים הקודמים, את הבחירות הקודמות ציינתם עם 36 מנדטים, כרגע אתם עומדים על 28-29 מנדטים. איפה נמצאים עוד 8-7 מנדטים? הסתכלת על הסקרים של הבחירות הקודמות גם? כי גם אז היו... גם אז זה היה דומה? אז היה פער, היה פער. והפער בהחלט מטריד. אני חושב שהתשובה היא נמצאת בסלון של הצופים ושל אזרחי ישראל, שרבים יודעים, מעריכים מאוד את הפעילות של ראש הממשלה בנושא הקורונה, רוצים להצביע ליכוד, רק צריכים לעשות את כמה צעדים מהספה לקלפי, ואנחנו קוראים להם לעשות את זה. זאת הדרך היחידה למעשה, להבטיח ממשלת ימין חזקה, דווקא בגלל כל האנטי-ביבי למיניהם. הדרך היחידה להבטיח ממשלת ימין חזקה זה ליכוד גדול. אבל עמית, אתם קוראים גם באותה נשימה, גם לאותם אזרחים שהצביעו בבחירות הקודמות לרשימה המשותפת, להצביע עכשיו לליכוד. אנחנו קוראים לאזרחים הערבים בגלל הרשימה המשותפת, ואנחנו אומרים להם, לפניכם בדיוק יש שתי דרכים, שתי דרכים לפניכם. דרך אחת שמייצגת אותה גם אבתיסה ממפלגת העבודה, ונכון גם היבה יזבק שרק היום התגעתה בכך שהיא לא עומדת בצפירה ביום השואה. כל אלו שבעצם מנוכרים, לא רק מנוכרים, שונאים את המדינה כמדינה יהודית, זאת אופציה אחת לערביי ישראל. ויש אופציה שנייה, והיום הליכוד מניח אותה בגאון על השולחן של האוכלוסייה הערבית בישראל, תהיו אזרחים הגונים ונאמנים במדינת הלאום של העם היהודי. אין לנו שום ויתור, ולא פסיק של ויתור, על העובדה שישראל נוסדה כדי לממש את הזכויות הלאומיות של העם היהודי, את מורשתו, את תרבותו, את אורחות חייו, ודווקא בגלל זה אנחנו מקפידים על הזכויות של כל יחיד וגם של כל קהילה. זו בדיוק ההצעה, זו בדיוק הצומת שניצבים בפני אזרחי ישראל הערבים, ואני מהשבוע האחרון רואה יותר ויותר כאלו ש... מבינים שהגיע הזמן לבחור בדרך אחרת. כולל המהלך של פטין מול הסגן השר ממתם הליכוד במשרד ראש הממשלה, נתניהו, שהלך לרשות הפלסטינית. נתניהו הגדיר את זה במילה אחת, קשקוש, אז אני יכול לומר את זה בשתי מילים, קשקוש מקושקש. ראש הממשלה לא פנה לרשות הפלסטינית, אנחנו, המאבק של הליכוד, כמו שאתה יודע, רק בשנים האחרונות זה נגד הרשות שאין בה כלום, אלא עוד טרור ומימון טרור, שאלה או דה-לגיטימציה למדינת ישראל, או שחיתות כלפי פנים. אין בזה שום דבר ברשות הפלסטינית הזאת. חוץ מהדברים הללו, אין לנו שום עניין ושום פנייה אליהם. הדברים האלו הובהרו היטב על ידי ראש הממשלה. אני רוצה לחזור איתך להתחלה, לאותם מנדטים שאנחנו רואים אותם קצת נעלמים בסקרים, שלפי השערות הלכו או לימינה או לגדעון סער. היום לימור לבנת פרסמה עוד מאמר בידיעות אחרונות, אם אפשר להעלות לנו אותו, שנראה אותו, שבו היא, אחרי שהיא פרסמה שעזבת את הליכוד, היא פרסמה מאמר שהיא הולכת להצביע לסער. אתה מכיר את לבנת, אתה מכיר את סער. כן. מה לדעתך הביא אותם... תראי, הדבר שצריך להטריד אותנו, זה שאנשים כמו לימור לבנת, וגם גדעון סער, שאני בהחלט מכיר אותו היטב, מעדיפים, תשימו לב להגדרה הזאת, מעדיפים לשבת... עם אבתיסאם מראענה, עם אבתיסאם מראענה שרוצה להשמיד או מדמיינת להשמיד את זיכרון יעקב, לא פחות. אגב, ההתנצלות שלה בבית המשפט העליון הייתה יותר גרועה מהדברים עצמם, כי היא רק חידדה אתמול בבית המשפט העליון שהיא לא מתנצלת על העקרונות האלו, שמדינת ישראל איננה מדינה יהודית. אז הם מעדיפים את אבתיסאם מראענה, לימור לבנת, על פני בנימין נתניהו. והיא מטיפה לנו מוסר. על מה היא מטיפה מוסר? אני שואל אותך נווה, יש השחתה מוסרית יותר גדולה מזו? להעדיף את אחת שמבזה את חיילי צהל, מבזה את משפחות השכול, אגב, מבזה את השכול באשר הוא במובן הכי אנושי, ולהעדיף אותה על נתניהו, והיא תטיף לנו מוסר על סיקור רועד או על שחיתות שלטונית. לא, מה בדיוק, על מה היא עוזבת, מה היא עוזבת בדיוק? היא עוזבת את דרך הליכוד, לא את הליכוד, כיוון שהליכוד נאמן למדינת הלאום היהודית, הליכוד העביר את חוק הלאום, הם מדברים בשם בגין וז'בוטינסקי. אבל לימור לבנת תבוא ותגיד לך, אני מדברת בשמה רגע, כמובן, כן? זה לא שהיא אומרת את הדברים האלה, אני מנסה לחשוב מה אולי תהיה התשובה.
והיא תגיד, סליחה, אבל ממשלת הליכוד, תחת נתניהו, גם מדברת עם חמאס. מעבירה מזוודות של כסף. ממשלת הליכוד עושה את החשבון המוסרי הכולל לטובת מדינת ישראל. זה נכון שלפעמים במוסר של מדינה, זה לא תמיד אחד לאחד, גם פעולה שהיא, כשאת ואני לא היינו עושים, בחשבון הכולל של טובת המדינה, אנחנו לפעמים נדרשים לעשות את זה. אם את רוצה את כל דיוני ועדת המשנה החסויה של, גם בוועדת חוץ וביטחון, אגב, הדברים האלו עולים, וברור לכולם שם לגמרי, אני אומר לך את זה מידיעה, למה הדברים נעשים? הם לא נעשים מחיבור לחמאס או מאיזשהו רצון. יש סיטואציה גיאופוליטית במזרח התיכון, נתניהו, לא לבד אגב, אבל מוביל איזושהי קבלת החלטות, אפשר לחלוק עליה, בין זה לבין לעשות קואליציה במדינת ישראל, עם אבתיסאם מראענה או עם היבה יזבק, זה דבר מופרך בעיניי, וכשאנשים האלו באים בטענות על השחתה מוסרית, אני חושב שזו השחתה המוסרית היותר גדולה. אנחנו לפעמים מאבדים את זה פשוט, מאבדים את אמות המידה המוסריות, ומתעסקים בקטנות, באיזה פוליטיקה, באיזה חשבון. תסתכלו על התמונה הגדולה. התמונה הגדולה היא שאנשים מוכנים לאבד את יסודות הציונות, המפעל הציוני. מה זה? זאת אומרת, בן גוריון, כצנלסון, לא היו קוראים קריאה על בכלל שהיא מועמדת בפריימריז. בא גדעון סער ומוכן לשבת איתה. הרי החשבון המתמטי ברור. כן, אבל שוב, אני מנסה לחשוב כמו שעכשיו אנשים אחרים שישבו פה, והם יגידו, אוקיי, אז מה הבדל בינה לבין מנסור עבאס? מנסור עבאס, אנחנו בתחרות איתו. אנחנו לא משתפים איתו פעולה. הוא מתמודד במפלגת רע"מ, מפלגה מוסלמית. כשאנחנו פונים לציבור הערבי, אנחנו לא פונים אליהם, תצביעו למנסור עבאס. אנחנו, הדלת שלנו פתוחה לכל ערבי ישראלי. שמקבל את הנוסחה הזאת, אגב, נוסחה ישנה של ז'בוטינסקי מלפני עשרות רבות בשנים, שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ואנחנו, וברמה האזרחית יש שוויון מלא לכל פרט וגם לכל קהילה, אנחנו לא בזים לתרבות הערבית, להפך, אנחנו אומרים, הקהילה הערבית, אנחנו מכבדים את הקהילה הזאת, אנחנו מתקצבים את הדברים האלו אפילו מתקציב המדינה, אבל אם הם לא יכבדו את המדינה כמדינה יהודית, אז אנחנו מחוץ לעסקה הזאת, וזה מה שאנחנו מציעים בעצם. אבל אם חוזרים לפורשי הליכוד, שבעצם הם טוענים שהליכוד כבר לא הליכוד, אלא מפלגת נתניהו, יעידו על כך השריונים שהוא עשה, יעידו על כך על זה ששוב לא היו פריימריז, ויכול להיות שגם בגלל השריונים האלה תמצא את זה. הם יאמרו דיקטטורה של איש אחד, זה אותם האנשים שהקימו מפלגות, שרק הם קובעים מי יהיה ברשימה. כל הכבוד גדעון סער, הרי הוא קובע מי יהיה ברשימה. יש דיקטטורה גדולה מזו. מיאיר לפיד שמצטט את ז'בוטינסקי וכל אלו שנזכרו להיות בליכוד, יש פריימריז. הליכוד, גם הרשימה הזאת נקבעה בפריימריז. נכון, אפשרנו לראש הממשלה מאוד מאוד, עד 35 המקומות הראשונים, יש שלושה שנתנו לו לשריונים, יש בזה איזשהו היגיון גם, בגלל הדינמיקה ובגלל העובדה שלא היה פריימריז, לייצר איזושהי רעננות, ואני שמח על האנשים ששובצו, כולל אגב המועמד הערבי נאיל זועבי, הנה דוגמה לערבי שמכבד את מדינת ישראל, מכיר בברכה שהיא הביאה כאן לאזור כולו, ובוודאי לאזרחי המדינה. וכולל אורלי לוי, שגם היא שוריינה? כן, וכולל אורלי לוי ששוריינה, שלחה איתנו דרך, אני מניח שזה היה חלק מסיכום ההוא, והיא הייתה בצומת דרכים, והיא בחרה, נכון? ואנחנו מכבדים את הסיכום הזה, ככה אני לא הייתי מעורב בסיכום עצמו ובשריון, לא אז ולא עכשיו, אבל אני מניח שזה החלק מסיכום של הכרעה של אורלי לוי, שאגב, אף פעם לא אמרה שהיא בעמדותיה המדיניות דומות למרץ או למפלגת העבודה. חבר כנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה לך. תודה לכם. חג שמח. חג שמח. ואנחנו עוברים למוסי רז, מרץ. מוסי, ערב טוב. שלום. ערב טוב, חג שמח. מה שלומך? אתה מודאג ממצבה של מרץ? אני מודאג תמיד, זה טוב להיות מודאג, אבל אני חושב שאני גם אופטימי. אני רואה את הסקרים, אני רואה את העלייה בסקרים, כולל הסקרים שלפני שבועיים היינו מתחת לאחוז החסימה, שאנחנו מעל. אני חושב שאנשי השמאל יצביעו למרץ, ואני חושב שנקבל 5 מנדטים. איך תנסו לשכנע מצביעי עבודה להצביע למרץ ולא לעבודה? אנחנו לא מנסים שכנע מצביע עבודה, אנחנו קוראים לציבור הישראלי שתומך בעמדות של השמאל, שזה סיום הכיבוש, שזה שוויון בין כל אזרחי ישראל, ללא הבדל דת, גזע ומין. אגב, הצעת חוק שאני הצעתי בכנסת, והליכוד הצביע נגד, שמעתי קודם את הדברים, יש עתיד גם הצביעו נגד, יש לומר, למי שחשוב לו פה השוויון הזה, חשוב לו פה השלום, חשוב לו המאבק לזכויות אדם,
ויש אנשים כאלה, נכון, הם לא הרוב במדינה, יש הרבה, יש אנשים כאלה, להצביע למרץ ולעבודה, יש את המצביעים שלה, כפי שאמרה ראשת מפלגת העבודה, שאני מעריך אותה מאוד. מוסי, הנקודות שאמרת זה נקודות שאומרים גם הרשימה המשותפת. מה ההבדל ביניכם לבין הרשימה המשותפת? אני מדבר על זכויות אדם לכל. זכויות אדם שוות לנשים, ללהט"בים, לערבים ודאי. אני מדבר על קבלה של מבקשי המקלט, ההתנגדות לגירוש שלהם. אני מדבר על שותפות יהודית-ערבית, שבה 40% מהמקומות הריאליים של ערבים, אבל גם 60% של יהודים. אז רק נחדד, שאתה, נחדד את מה שאתה אומר, אתה מדבר על זכויות אדם, שאתה לא מכליל בהם גם שוויון זכויות לאומי, נקרא לזה. כלומר, אתה כן נותן פה איזושהי עדיפות ללאום היהודי. אני, תראי, מדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי ומדינת כל אזרחיה. מדינה פלסטינית צריכה לקום, בדיוק כפי שהחליט האום על הקמת מדינת ישראל, צריכה לקום מדינה פלסטינית גם, והיא תהיה מדינה של הפלסטינים ושל כל האזרחים. אני מניח ששם גם יהיה מיעוט יהודי ואולי גם מיעוטים אחרים. כשהאום החליט על מדינה, הקמת מדינה ערבית, הוא גם החליט לבנעם את ירושלים, אז זה אומר שצריך לבנעם את ירושלים כחלק מהפתרון? לא, משום שמאז שהאום החליט, מאז שהאום החליט, השתנו דברים. הרי האום החליט שבמדינה היהודית, המדינה שלנו נקרא לה, אוקיי? למרות שהיהודים היו מיעוט של כשליש מהאוכלוסייה, הוא דיבר על זה שליהודים יהיה רק 55%, או לא רק, יהיה 55% מהשטח, אנחנו מדברים על 78%. כי בעצם כל אומות העולם, כולל הפלסטינים, כולל כל מדינות ערב, כולל כל מדינות האסלאם, ראו יוזמת השלום של הליגה הערבית, ראו החלטת מדינות האסלאם, קיבלו את גבולות 67, שמעניקות לנו הרבה יותר מהחלטת האום, ומעניקים, סליחה, לפלסטינים הרבה פחות. ובמסגרת זה, ירושלים מחולקת, שאנחנו והפלסטינים מקבלים איש איש את חלקו, אף אחד לא מדבר היום על 1947, על בינום ירושלים, לא האום ולא אף אחד אחר. אגב, צריך להגיד, מאז שהאום החליט על בינום ירושלים, הוא החליט 1,000 החלטות אחרות. והחלטות התקפות מדברות על גבולות 67, כמו שאומרות כל מדינות העולם, למעט. ההחלטה מדברת, הפתרון של שתי מדינות מדבר על שתי מדינות לשני עמים. לא הפלסטינים ולא ערביי ישראל, דרך לפחות ההנהגה שלהם, הרשימה המשותפת, מסכימים למתווה של פתרון של שתי מדינות לשני עמים, אלא אומרים מדינה פלסטינית ולצידה מדינה דו-לאומית. אז עם מי תעשה הסכם? אנחנו לא, קודם כל אל תדבר בבקשה בשם הפלסטינים, ערפאת הכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. וחזר בו. והוא היחיד. הוא היחיד מבין מנהיגי ערב שבעצם הכיר, לא ביקשנו את זה מהמצרים, מהירדנים, וגם לא מהמרוקאים, או מהאמירטים, או הסודנים, או בחרנים, או כל אחד אחר. אבל אני, זה לא הדבר שמעניין אותי. אני, מעניין אותי הכרה במדינת ישראל. הפקודה שיצאה שבוע אחרי מגילת העצמאות, שבוע אחרי הקמת מדינת ישראל, פקודת, נדמה לי שמה, סדרי שלטון ומשפט, אומרת, זכויות שוות לערבים שהכירו במדינת ישראל, לא מכרחה אותם להכיר במשהו. אני לא יודע מה אתה מתכוון, שאתה אומר מדינה דו-לאומית, הרי אם יש מדינת ישראל בגבולות 67, האם חילופי שטחים, הרי ברור לי שהתנחלויות גדולות, כמו מודיעין אלית וביתר אלית ומעלה אדומים, לא תזוזנה ממקומן, עם חילופי שטחים, אז ברור שבמדינת ישראל יש רוב יהודי, במדינת ישראל יש משטר שהוא בעצם משטר יהודי, ראה חוק השבות שאני מקבל אותו, ראה החגים היהודיים, ראה השפה העברית, ואלף ואחד דברים אחרים, כך שאפשר להתפלסף כמה שאתה רוצה, אבל מדינת ישראל בגבולות 67 היא ודאי לא מדינה דו-לאומית. אם נחזור לנושא הפוליטי, אם אתה תיכנס לכנסת, הסיכוי טוב שמפלגת העבודה לא תיכנס לכנסת, מה אתה מאחל לך? קודם כל, עם כל הכבוד למפלגת העבודה, אני חושב שמרץ לאורך ההיסטוריה
ובוודאי בשנים האחרונות הביעה עמדות הרבה יותר נכונות בכל שאלה שעל הפרק, לכן אני מאחל למרץ לקבל כמה שיותר קולות, ואני גם לא יודע מאיפה החישוב הזה שאתה הבאת. תראה, אני לא הערכתי שמרץ תקבל 6 מנדטים, אני במקום השישי, הערכתי שמרץ תקבל 5, אני מניח שאתם מצלמים, וגם יכול להיות שאני טועה, כן, הרי אני לא יודע. אבל בכל הסקרים האחרונים, למרץ ולעבודה יש 10 מנדטים, בחלק מהם אפילו 11, אז אם למרץ יהיו 6, עבודה יכולה להיות 4, וגם יותר, משום שעבודה בעצם צריכה, בדיוק כפי שהתוותה יושבת הראש שלה, היא צריכה לקבל גם קולות של אנשים שהצביעו לגנץ, שהיום ברור שהוא, אני עדיין לא מבין למה סופרים אותו כחלק מהגוש של מתנגדי נתניהו. הוא מתנגד לנתניהו. לא, הוא גם אומר שהוא מתנגד לנתניהו, ושהוא לא יישב איתו שוב, אבל אני רוצה שאלה אחרונה בקצרה, מוסי רז. הוא אומר, יכול להגיד עד מחר בבוקר שהוא מתנגד לנתניהו, יושב איתו כרגע, אם הוא לא יישב איתו שוב, למה הוא לא עוזב היום? בוא נשאל אותך על אדם שאולי אתה מתנגד לו, אביגדור ליברמן. דיברת קודם על זכויות שוות, יהודים וערבים, נכון לעכשיו ליברמן עושה רושם שהוא במחנה שלכם. יכול להיות, אני לא יודע איך סופרים לך אין בעיה להיות חלק מקואליציה שבה יושבת ישראל ביתנו? בעיה ודאי שיש. האם אני לא מוכן לזה בשום פנים ואופן? זו כבר שאלה אחרת. אני הייתי מעדיף שמרץ תקבל 61 מנדטים, ואני אשב רק עם אנשי מרץ בקואליציה. דמוקרטי. זה עוד לא בטוח, אבל זה כנראה לא יקרה. והאם אני מעדיף את ליברמן על הציונות הדתית? כן, אני מעדיף אותו על הציונות הדתית. אני מאוד מקווה שאפשר להקים קואליציה בלעדיו, זה לא בדיוק נראה לי שקורה. אגב, בכלל לא בטוח שאנחנו נהיה בקואליציה, זה לא, אנחנו מפלגה שהיחידה בעצם חוץ מהרשימה המשותפת, ש-21 שנים האחרונות לא ישבה בקואליציה, וזה לא אסון, צדקנו, כי היו ב-21 השנים הללו ממשלות, רעות שלא היה כדאי לשבת איתם בקואליציה. אגב, אני חייבת לשאול אותך, כי תקרא למשל את גדעון לוי, שהוא כותב בארץ, מתראיין ואומר, אני לא מבין למה השמאל לא מרוצה מנתניהו. תראה את המצב של הפלסטינים ב10 שנים האחרונות. לא שמעתי את הביטוי הזה, קודם כל גם גדעון לוי לא מרוצה מנתניהו, אני מסכים, אני יכול לעזור לך מעט, אני מסכים... בשמחה. אני מסכים שהעם שלנו הפך לכל כך מפולג אחרי שנתניהו 15 שנים בשלטון. הייתי בטוחה שתגיד אחרי ההתנתקות. לא, באמת, הזיזו אנשים. אחרי 15 שנים של נתניהו בשלטון, העם מפוצל לתומכי נתניהו שמצדיקים כל צעד שלו יהיה עזוי ומושחת ככל שיהיה, ומתנגדים שמתנגדים לפעמים אוטומטית. אני לא מתנגד לנתניהו אוטומטית. יש הרבה דברים טובים שנתניהו עשה, יש הרבה דברים טובים שקרו בתקופתו, אבל אני רחוק מאוד ממדיניותו, וגם גדעון לוי, יש לי הפתעה בשבילך, לא יצביע עבור נתניהו. הוא אמר שהוא לא יצביע לנתניהו, הוא אמר שהוא יצביע למשותפת, ועדיין הוא חוזר ואומר שהוא לא מבין את האנטיגוניזם האובססיבי שיש לפעמים במחנה השמאל לנתניהו. ואגב, זה מעניין שבהקשר של ההתנתקות בחרת במונח הזיזו אנשים. בטח ביחס ליחס הרגיש שלך לאותם מסתיינים בלתי חוקיים שדיברת עליו קודם. העלו אותם לארץ, חילצו אותם מעזה. מאז 15 שנה לשמחתי איש לא נפגע. הם לא רצו שיחלצו אותם מעזה. למרות שבכל השנים לפני זה נהרגו רבים מהם, הם קיבלו פיצויים גבוהים מאוד מהכנסת שעוד גדלו על ידי בית המשפט העליון בגץ, שיש כאלה שקוראים לו שמאלני, תוך התעלמות מהמציאות. אז בסדר, אני אגב, אני לא מזלזל בכאבם לרגע, אבל להגיד שהעם מפוצל בגלל זה, אוקיי. אתה מסכים שנזיז מאחזים בדואים למבנים קבועים בדרום? אני לא מכיר מאחזים בדואים בשטחים... מעלים, אתה מוכן שהמדינה תיקח מאחזים בדואים ותעביר את מי שגר שם ליישובי קבע? עם כל הכבוד והיקר גוש קטיף, מעולם לא הייתה חלק מהמדינה.
הייתה בשטח כבוש. אבל זה לא הוויכוח, מוסי, השאלה היא, האם אם אתה אומר שהייתה... לא שזה הוויכוח. לא. את מוכנה שטיונים יעלו לארץ מצרפת ומאתיופיה? אז זאת לא השאלה, מוסי. השאלה היא, אתה מסתכל על הזזת אנשים כמו בגוש קטיף, כמעשה שיש לו הצדקה מסוימת. אני טועה, האם למען שלטון החוק, מניעת פשע, אתה מוכן? כמו שאתה אמרת, להזיז אנשים, במקרה הזה בדואים, ממעל ליישובי קבע. עם פיצויים. אם תוכיחי לי שהבדואים באו לשם בצורה בלתי חוקית בשנים האחרונות, שיש להם מקום ללכת אליו תוך פיצויים של מיליארדים, להזכיר לך, המדינה פיצתה את המתנחלים ב-12 מיליארד שקל, עלות הפינוי, לא הכל פיצויים, הרוב הגדול פיצויים. הפינוי זה על המדינה, זה לא על... מוסי, לאן... הפינוי זה לא עליהם. כן, עדי, סליחה. מוסי, לאן לשלוח לך תצלומי אוויר על איפה שהיו הבדואים עד לפני כמה שנים ואיפה הם עכשיו? מה מוסי? תראה, יש לי חדשות בשבילך, גם לבדואים מותר לגור איפשהו. יש פה כאלה שחושבים שהבדואים... אין בעיה. ביקשת הוכחות שהם פלשו לשטחים באופן לא חוקי, אז לאן לשלוח לך תצלומי אוויר? אני בטוח שבמדינה שיש בה 9 מיליון אזרחים, יש פולשים יהודים ויש פולשים ערבים. למה הדבר לא דומה? כי אתם עכשיו מדברים איתי על שטח של המדינה, ואני מדבר איתכם על שטח כבוש, בו הגיעו בכוחות הזרוע, ובו נהנו מהטבות, שנתנה להם הממשלה, יש כאלה אפילו שטענו, עד כדי כך דבר זה, שיש כאלה שטוענים שהמתנחלי גוש קטיף נשלחו על ידי המדינה. אם הם נשלחו על ידי המדינה, מדובר פה הרי בפשע ממוסד, לא באיזה גנב מכוניות שפולש לשטח. יש כאן הבדל גדול מאוד. מוסי, אבל בואו נחזור לעניין עצמו, לא דבר שפלג היום פעם, שאת הולכת עכשיו לנאמר למפגיני בלפור מול המתנגדים שלהם, מה שמפלג אותם זה התנתקות? לא, מה שמפלג אותם, זו השאלה אם הם תומכים בנתניהו או נגד, ואני גם אומר, לא זו שאלה שצריכה לפנות אותנו. תראה, מוסי, לצערי אני מספיק סקנה כדי להיות פה גם בהתנתקות וגם באוסלו. את לא נראית לסקנה. תודה רבה. ואתה יודע מה? עדיף שנסיים את הרעיון במחמאה הזאת. אני רק יכול להגיד לך דבר אחד, אולי אני לא זוכר יותר טוב ממך, אני בטוח זקן יותר ממך. מוסי רז, מרץ, תודה רבה. כל טוב. תשמע, זה מעניין, הגענו לנקודה המעניינת, לקראת סוף הרעיון, הסיפור הזה עם הבדואים וההתנתקות, ותראה איך פתאום, כשהוא אמר על גוש קטיף, הזיזו אנשים, זה... מרץ תמיד היו חזקים בזכויות אדם באופן סלקטיבי מאוד, ואנחנו רואים את זה גם אצלו. כן. אגב, אני לא יודעת למה הוא מתכחש לדמיון שיש בין מרץ לבין העבודה, אבל יש כזה. יש. למרות זאת, אני חושבת, עדי, אני חושבת שבסוף שתיהן יעברו את אחוז החסימה. יכול מאוד להיות, אבל אפשר בהחלט להגיד שיש חברים במרץ שהיו יכולים בקלות להשתלב ברשימת העבודה, וחברים במרץ שהיו יכולים בקלות להשתלב ברשימה המשותפת. אז למה הם... יפה, לא ראיתי את זה בה. חשבתי שאתה הולך להגיד ההפך. כי לא, תראה, שאלת אותו על בנאום ירושלים, והוא אמר שזה כבר לא רלוונטי. כן, הישג ציוני מרשים למרץ. הישג ציוני מרשים. הכרה בירושלים, השלמה כבירת ישראל. לא שאלנו אותו האם הוא בעד חלוקת ירושלים, כן או לא. אני מתארת לעצמי שהוא היה אומר שהוא בעד. אבל בואו נעבור לנושא אחר לגמרי. ואיתנו אופיר טובול, מנכ"ל ארגון תור הזהב. שלום אופיר. שלום נווה, שלום עדי. איזה כיף לדבר איתכם. ממש. ואתם השבוע הצלחתם להשיג מימון מלא לספר חדש שאתם מוציאים, כל התור, סיפור עליית הציונות המזרחית. כן, זה ספר על הגות ציונית ספרדית מסורתית. אנחנו דרך דמותם של 25 רבנים, הוגים, מנהיגים שפעלו ב-200 השנים האחרונות, מנסים לתאר ולהתמודד עם בעיות שאנחנו מתמודדים בחברה הישראלית עד היום, היחסים בינינו לבין שכננו, היחסים בינינו לבין עצמנו, המגזרים השונים, דת ומדינה. דרך הסיפור המסורתי והספרדי, אנחנו מנסים לתת במה לבעיות שלנו היום בעצם, זה לא ספר היסטוריה רק. תגיד, איך זה שלא יצא ספר כזה עד היום? שאלה מעולה. לפני משהו כמו 20 שנה יצא ספר מאוד חשוב בנושא שנקרא נולדתם ציונים של חוקר בשם יצחק בצלאל, כבר לא איתנו,
חוץ מזה, שגם הוא היה ספר היסטוריה שעסק בקהילה הספרדית שחיה כאן בארץ, במה שנקרא יישוב הישן. חוץ מזה, לא יצא ספר הגות שמתאר את דרכם של אותם חכמים ואינטלקטואלים. איך זה קרה, אני לא יודע, אבל הגיע הזמן להוציא את הספר הזה, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. העלינו קמפיין אדסטארט לפני 8 ימים, תוך שבוע כבר הגענו ליעד, אנחנו עכשיו מנסים להגיע ליעד חדש של 500 תומכים ואנשים שיזונו את הספר. אנחנו שואפים להגיע עם הספר הזה למערכת החינוך, כדי שיבינו שזה לא עוד איזה חלק קטן בפאזל שאנחנו עכשיו משלימים, אלא זה, אנחנו מציירים פה תמונה שמרחיבה את הסיפור הציוני הרבה מעבר למה שאנחנו מכירים. אופיר, הקמפיין הזה הוא לא רק 8 ימים, אני מכיר את העבודה הזאת שלך שאתה עושה בשנה, שנתיים האחרונות, שנכנסת לנושא מאוד מאוד עמוק. איזה דברים גילית תוך כדי העבודה על הספר? אתה גם עורך הספר. כן, אז קודם כל צריך להגיד שאחד הדברים שגיליתי היה חוברת שאתה הפקת, עדי, חוברת על הציונות המזרחית, ובאמת היית חלוץ ופרצת דרך. אז לקחנו את החוברת שלך והפכנו אותה לספר קצת יותר רחב. גיליתי המון דברים. למשל, גיליתי שלפני מה שאנחנו קוראים לו העלייה הראשונה, הייתה עלייה המונית של יהודים מצפון אפריקה. גיליתי שלפני הרצל, 50 שנה לפני הרצל, שני מבשרי ציון ספרדים, הרב דוקטור יהודה ביבס והרב אלקלאי, כבר דיברו על ציונות מעשית וציונות מדינית הרבה לפניו, וגם 350 שנה לפני, מגורשי ספרד כבר מתחילים לעלות לארץ ישראל, הם יצרו ציונות שהייתה מבוססת על מסורת. משנה לגמרי את התפיסה שלנו על ציונות, כי התפיסה האירופית על ציונות הייתה שציונות היא מהפכה מאוד גדולה שאנחנו עושים כנגד המסורת, ליצור יהודי חדש, וכאן יש ציונות שמבוססת על חלק משרשרת המסורת, וקושרת את הפרויקט הציוני בעצם לסיפור של אלפי שנים. אני חושב שיש לדבר הזה משמעויות מאוד מאוד מרחיקות לכת לגבי התרבות הישראלית היום, הפוליטיקה, אתם יודעים, מדברים הרבה פעמים על המצביע של מחנה המרכז ימין, נקרא לו, המחנה הלאומי מסורתי, והוא מצביע מהבטן, ואין לו אידיאולוגיה, ואין לו ערכים, והוא רק שבטי. ולא רציונלי. כאן יש ספר ולא רציונלי, כאן יש ספר שמראה שבעצם האינטואיציות של המחנה הלאומי מסורתי, יש להם היסטוריה ארוכה מאוד, הרבה יותר ארוכה מאשר בוא נגיד המחנה הליברלי. אופיר, איך אתה מסביר את הבהלה של הציבור, את ההתמסרות הכל כך מהירה הזאת, את הרצון לרכוש את הספר, מאיפה זה בא? אני חושב שיש בזה גם תחושת חוסר צדק שנעשתה כאן. תראו, פתחנו השבוע ממש בעקבות הקמפיין את ספרי ההיסטוריה שלומדים היום תלמידים במדינת ישראל לבגרות, ובאמת, אפילו לא עשירית מהספרים עוסקים ביהדות המזרח. יש איזושהי יחידת לימוד שכתבו יהודי המזרח בתקופת התקומה, אבל זה לא חלק מהסיפור המרכזי עצמו. אז לאנשים בער החוסר צדק הזה, איך יכול להיות שאנחנו לא מופיעים, שסבא וסבתא שלנו, שבאמת גם הם הקימו את המדינה, לא נותנים להם את הכבוד ואת הבמה הזאת. אני חושב שחוץ מזה גם יש צמא ללמוד מה האנשים האלה אמרו, על השאלות שמטרידות אותנו היום, ביחסים עם הערבים. אנחנו עכשיו כולנו רואים את הסכמי אברהם, זה יישום מדהים של כל מה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו מדברים פה על קבוצה של אנשים שהיו מאוד לאומיים, מאוד מחוברים ליהדות ולמסורת, ועם זאת ידעו לשמור על יחסים טובים עם הערבים. אני חושב שיש צמא לדבר הזה, גם העניין של חיבור בין המגזרים, כל כך כאילו גם סביב הקורונה, היחס לחרדים ולדתיים, אצלנו בתנועת תור הזהב, שהספר הוא בעצם יישום והסבר של מה שאנחנו עושים, אנחנו משתפים פעולה, ומדברים בינינו כל הזמן, חרדים, דתיים, מסורתיים, חילונים, סביב הנושאים האלה, אני חושב שיש צמא מאוד מאוד גדול לשיח אחר, לאיזשהו, אולי פוליטיקה של מרכז, אבל מושרש, עמוק, שמבין למה אנחנו פה. אני חושב שיש צמא מאוד, מאוד גדול, וראינו את זה באמת מאות תומכים. זה פשוט מדהים. אופיר טובול, מנכ"ל תור הזהב, ועורך הספר החדש "כל התור", תודה רבה לך ובהצלחה. תודה לכם. אנחנו עוזרים לפרסמות. תחזרו ותהיו שערו איתנו. איתנו בתיה כהנא דרור, מקום 12 בישראל ביתנו. אני ככה מתלבטת, כי אני אומר בכנות שלפני השידור,
לא אומרים דברים, את יודעת, זה כמו עורכי דין. לא אומרים דברים שנאמרו במסדרון. זה לא אתי. אבל זה הופך את זה ליותר אותנטי ויותר מעניין. לא, נווה, זה לא אתי, קדימה. תתחיל את הרעיון. היום יום ההגונה, מה את רוצה לשאול אותי על זה? כן. שואל אותך, תגידי, בתיה כהנא דרור, את ימין או שמאל? בוודאי שאני ימין, ימין לאומי, ליברלי, יהודי, ציוני, וזאת בדיוק הסיבה שהצטרפתי למפלגת ישראל ביתנו. היום אני חושבת שזה הכל הכי אותנטי, שמחזיר אותנו לסדר יום ציוני, ונותן את שלל הקולות היהודיים, לעומת המצב מצב המדינה שהליכוד פתח את השערים לחרדים, שנכסו לעצמם לא רק את היהדות, אלא את מי הוא יהודי, ונתנו את הפרשנות הכי קיצונית למי הוא יהודי, ונכסו לעצמם את מוסדות הדת, וגם לוקחים את כולנו לאסון מאוד מאוד גדול בכל המישורים. את מבינה שאם ליברלי ליברמן היה נאמן להבטחותיו המקוריות, ובונה ממשלה יחד עם נתניהו, ואולי אפילו יחד עם שר ובנט, החרדים לא היו לשון מאזניים? לא, החרדים תמיד יהיו שותפים טבעיים, הרי נתניהו דואג לזה לא להיפרד עם החשיבה שלו לטווח ארוך, וככה השיטה שהחרדים... ב-2013... זאת השיטה, זאת השיטה, נכון, אבל כמה זמן היא החזיקה הממשלה הזאת. זאת השיטה היום שהכל מתבסס על החרדים, וזאת שיטה עם ראייה קצרת טווח, כי אנחנו, גם היום, החרדים מחזיקים אותנו הרבה מעבר לכוחם, ובזכות זה בזכות השיטה הזאת, הם בעצם משיגים את מה שהם רוצים. אבל באתי, רק אם זה נהיה. אבל כשאנחנו מסתכלים על עוד 40 שנה, אנחנו רואים שכבר מדובר על סכנה אמיתית לעתיד המדינה. יודעת מה? כי בגלל, רק אני אשלים את המשפט, בגלל שהחרדים יהיו פה שליש, וילדיהם יהיו 50% אני איתך. אוכלוסיית ישראל. אני איתך, אני איתך. הנושא של שילוב חרדים בחברה הכללית הוא אתגר לאומי. יפה. איך השיח האנטי-חרדי, העוין, שלא פעם יש בו שנאה, איך הוא מעודד שילוב? אוקיי, אני לא מקבלת את זה. זה לא שיח עוין, זה לא שיח עם שנאה. אני באופן אישי באה מהחברה הדתית, אני כעורכת דין, יש לי לקוחות חרדים, אני אוהבת את החברה החרדית, החברה החרדית בעצמה נמצאת במלכוד בלתי אפשרי, פשוט הם נמצאים בין הפתית לסדן. אז ליברמן... לא, ההפך, שנייה, ההפך, זה ליברמן, בא מאהבה. אז ליברמן, נאמר, בא מאהבה. אז ליברמן יהיה בעד לימודים אקדמיים בהפרדה? ליברמן, זה לא השאלה. בטח שזאת שאלה. לא, זה לא רלוונטי. ליברמן, כן, רגע, אבל זה פרקטי. את שואלת, אני אענה. ליברמן בוודאי בעד תעסוקת חרדים, בעד שילובם בצבא, בעד לימודי ליבה. זה, על זה אנחנו נלחמים. על זה אנחנו לא נשב בממשלה אבל זאת עם שאלה, חרדים. זה בדיוק שאלה. זאת שאלה תלבה. מאוד פשוטה. האם על מנת לשלב חרדים בשוק התעסוקה, בחברה, האם... תהיה לכם בעיה שהם יפרדו, שהם ילמדו בהפרדה. יכול להיות, בקמפוסים מסוימים, חרדיים, יכול להיות. אבל השיטה היום שאין לימודי ליבה בגיל הצעיר, היא שגורמת לנשירה של חרדים, כל הבלוף הזה, שבאמת הם לא לומדים, לא לומדים ליבה, ואז בגיל 18 הם באמת יכולים להשלים את הפערים ולהשתלב בתעסוקה, ובמיוחד במקצועות עם פריון עבודה גבוה. הבלוף הזה, בוא נשים אותו בצד. אותו דבר ביחס גיוס חרדים. אין חרדים היום שמתגייסים לצבא, באמת. הצבא צריך חרדים? לכן... הצבא צריך חרדים? בוודאי. מדינת ישראל צריכה... כי אני אגיד לך למה. כי אי אפשר, אי אפשר שהילדים שלנו, שלי ושלך ושלדי, הם יישאו בנטל של שליש מהאוכלוסייה הישראלית. לא, זה בסדר. הילדים שלנו, זה פשוט מאוד. זה פשוט מאוד, זה משוואה. באתי, אבל... שלנו לא ימשיכו לחיות פה. באתי, הנתונים... הם כבר היום לא מוכנים. כבר היום המשפחה שלי מחזיקה 5 משפחות... הצבא גם לא... רגע, הצבא גם לא צריך הרבה לוחמים חילונים, הרבה חיילים חילונים, סליחה. אנחנו מחזיקים 5 משפחות בביתר אלי. כן, עדי. עכשיו, זה לא יכול להימשך הדבר הזה. באתי, את לא מתכתבת עם הנתונים. את קצת מדברת בשיח של 2010, אם יורשה לי לומר. הנתונים מראים שההשתתפות של החרדים בעבודה, בשוק העבודה, הולך ועולה. זה הגיע לשיאים שאף פעם לא היו. ואולי המהלך של ליברמן דווקא יעקב כזה דבר. טעות. זה לא נכון. כל המחקרים מראים שיש ירידה. אם פעם חרדים הייתה קצת עלייה של 57... לא, לא. רק שנייה, תן לי. אני מעודכנת מהמחקרים של מכון שורש 2020. אם הייתה טיפה עלייה... מ-50% לתעסוקת גברים חרדים, אז היום, ל-52%, היום זה ירד ל-50%. עכשיו, בהתחשב בעובדה שהצמיחה של החרדים זה 7 ילדים למשפחה בממוצע, אז אנחנו מדברים על
כמות עצומה של עוד 40 שנה. תראה, זה לא אני אומרת. מי שהיה ממונה על התקציבים באוצר, אמר שאנחנו עומדים בפתחה של קטסטרופה. אנחנו, החוב הלאומי של מדינת ישראל, אם קצב הגידול של החרדים יהיה כמו עכשיו, אנחנו נהיה בחוב של 400 מיליארד דולר. זה הרי, באמת, לא צריך אותי בשביל הדברים האלה. עכשיו תראו, יש לנו אפשרות לעצום עיניים ולהגיד, בואו נחכה לתהליכי שילוב, ויש אפשרות לעשות ניתוח שאולי כואב, ולהגיד, אתם לא תהיו בקואליציה תקופה מסוימת, ואנחנו יודעים שהחרדים מגיבים היטב, מגיבים היטב. אבל זה מה שעדי אמר. רגע, אתם אומרים, בעצם ישראל ביתנו אומרת, גם רק לא ביבי וגם רק לא חרדים, אז מי נשאר לכם לשבת? רגע, רגע, קודם כל ביבי אומר, אנחנו, השותפים הטבעיים שלנו זה החרדים. ביבי אומר, זאת השיטה שצריך לצאת נגדה. אבל מה רצית שהוא יעשה? ליברמן לא מוכן להצטרף. רק שנייה, תראו, אתם יודעים, יש לנו טוב משותף, שבגללו אנחנו מצליחים לבנות בתי חולים, ועכשיו יש חיסונים, ועכשיו, ורווחה, וחינוך, וכו' וכו'. עכשיו, הטוב המשותף הזה מתחלק לשליש שהם לא תורמים לטוב המשותף, לכן כולם יקבלו פחות. הדבר הזה רק נמצא בעלייה. עכשיו, אי אפשר, כמה אפשר לעצום את העיניים? על זה, זאת שאלת הבחירות. אבל ליברמן לא מוכן לסייע להקמה שום ממשלה של טוב משותף. אבל לא, ליברמן היחיד שמדבר על הדבר הזה. היום כמעט כל מפלגה, כולם מדברים על זה. כל מפלגה קורצת לחרדים, הנה ברביבאי, עכשיו ברביבאי מיש עתיד אמרה, שהיא מוכנה בתנאים מסוימים לשבת בקואליציה עם חרדים. עכשיו שוב אני אומרת... אתם לא תשבו עם החרדים בקואליציה. בוודאי שלא, אי אפשר. אסור. אבל ישבתם בעבר כל כך הרבה פעמים. נכון, אבל חצינו את הרוביקון. קו פרשת המים הייתה הקורונה. אנחנו רואים מה הקורונה. הרי החרדים עצמם נפגעו. אחוז המתים של הסקנים. אתה יודע, החברה, אני כתבתי את זה, חברה שמצוות כיבוד אב ואם, זה אחד מהיסודות שלה. באמת, תמיד כשאני מסתכלת על כוחות שלי, זה כל כך מרגש אותי לראות מה זה עבורם הכיבוד של האנשים הסכנים בחברה, והם לא שמרו עליהם באופן הזה, שבכל בית חמישי נפטר אדם מבוגר. הם פוגעים בה... אז בת, יש לי עוד שאלה. רק שנייה, הפגיעה הזאת, הרי אנחנו הגענו לקצה, אי אפשר. תראה, במשך שנים דיברנו על תהליכים, החברה הישראלית עוברת תהליכים, עכשיו אני גם, אני לא מדברת על היפרדות, אני מדברת על ישיבתם בקואליציה, הם מגיבים היטב לסנקציות כלכליות, ב-2003 כשנתניהו קיצץ בקצבאות הילדים, פתאום הייתה ירידה בילודה, פתאום יצאו הרבה יותר לשוק התעסוקה ולעבודה, הרי בסופו של דבר כולם חפצי חיים. היהדות מקדשת קודם כל את החיים ואת היכולת להתפרנס, והדבר הזה לא קורה. אי אפשר להמשיך באופן הזה, זה מסכן את קיומנו. שאלה, בעבר התמודדת בפריימריז לבית היהודי, ופרשת ברגע האחרון, כשראית שאת לא הולכת להיבחר. לא. סליחה. אז אני אשאל אותך שאלה. את עכשיו פנים חדשות בישראל ביתנו. למי הצבעת בבחירות הקודמות? האם הצבעת לישראל ביתנו בעבר? קודם כל, זה לא רלוונטי. האם הצבעת לישראל ביתנו בעבר? רגע, לא, עדי, שנייה. נדייק. בעניין הבית היהודי, נכון, התמודדתי, אני צמחתי בציונות הדתית. מבחינתי, ציונות דתית זה בדיוק הערכים של עבודה, תורה ועבודה, וחשבתי שאני באה לממש את זה, ובאתי עם האג'נדות הנשיות שלי לתוך הציונות הדתית. לא הציונות הדתית, הבית היהודי פשוט לא נתן לי שם מקום. ואז אמרתי, אני לא הולכת לרמות את בוחריי, גם אם אני אבחר, הרי אני לא אוכל לפעול שם באופן אותנטי ולהביע את האג'נדה שלי, והחלטתי לטובת הבוחרים, לטובת האנשים שיבחרו בי, לא להתמודד. אמרתי, אם אני אבחר, הרי אני לא אוכל לממש את העקרונות שלי. רק שנייה, להשלים. עכשיו, אני הצטרפתי לישראל ביתנו, כי ישראל ביתנו המפלגה היחידה שמבינה, אני חושבת שמבינה ופועלת היום באופן הכי ברור, למען הצלתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. כי אתם מבינים שהילדים שלנו לא יישארו פה. אם הדברים לא ישתנו, לא תהיה פה מדינה יהודית. אני גם רוצה עוד לשאול אותך על העגונות. אני רוצה לקיים את ההבטחה שלי, אבל לפני זה עוד שאלה אחת. למה אתם נגד פסקת ההתגברות? תראו, מה שקורה, כל העליום נגד בית המשפט ונגד חוקי היסוד בגלל משפטו של נתניהו, זה הרי דבר שלא יעלה על הדעת. עזבי נתניהו, בהתנתקות, ילדות בנות 12 שהיו במעצר ימים בלי עורך דין. את בסדר עם זה? לא, אני בסדר. המערכת מושלמת? לא, המערכת לא מושלמת, אבל חייבים להיות פה מנגנוני פיקוח על הכנסת. אתם יודעים, בכל העולם
בכל העולם המערבי הדמוקרטי יש יש פיקוח. אפשר לראות, אני רק מפנה את הצופים לראות על המסך את הפסקה 8 בציוץ של ליברמן. נכון, נכון. בכל העולם המערבי יש מנגנוני פיקוח. למשל, יש שני בתים, יש סנאט. הכנסת לא מפוקחת מספיק? על הכנסת, אנחנו השיטה הדמוקרטיה היחידה שאין שום מנגנון פיקוח. עכשיו, מה זה יוצר? זה יוצר למשל עיוות כמו הגיוס, גיוס חרדים. הרי בואי תקחי. את לא רואה שבית המשפט ביטל חוקים? לא, רבותיי, אני רוצה לענות שהציבור יבין מה הרעיון של הרוב קובע. הרעיון של הרוב קובע, מה עומד מאחוריו? שכל הקולות שווים, נכון? שיש שוויון בין בני האדם. אבל מה קורה בשיטה שלנו? בשיטה שלנו יש קבוצה. זה מה שעומד מאחורי הרוב קובע? בשיטה שלנו, כן. שבני האדם שווים, עקרון השוויון. שבני האדם שווים. לכן, הרוב, הרוב יקבע מה יהיה. מה קורה בשיטה הדמוקרטית שלנו? יש קבוצה ששולטת על הרוב. הרי החרדים הם לא הרוב. החרדים הם לא באמת הרוב, אבל יחד עם זה הם מצליחים להגיע למצב שהם לא יתגייסו. עכשיו, אם תשאלי את רוב הציבור, ברור שרוב הציבור רוצה שחוק הגיוס יהיה חוק שוויוני, אבל זה לא קורה. בדיוק בגלל זה צריך שתהיה ערכאה שתדון בנושאים כמו למשל חוק הגיוס. הרי את רוצה, וכולנו רוצים, שתהיה הגנה על זכויות מיעוט שאין להם כוח, בגלל השיטה המשפטית שמעוותת בדיוק את רצון הרוב. מה חשוב זכויות מיעוט הגיוס? וזה שבית המשפט מבטל את חוק המסתננים כמה וכמה פעמים? זה בדיוק הנקודה הזאת, כי תראו, צריכים לרדת פה לשרשם של דברים ולא להיות פופוליסטים. אבל סליחה, מה פופוליסטי? זה מאוד פופוליסטי לבוא ולהגיד שהכנסת תחוקק מה שהיא רוצה, ואם הכנסת תחליט עכשיו שהיא מבטלת את חוק הבחירות, לא יהיו בחירות. אבל לא, זה פופוליסטי בעצם מה שאת עושה. למה? חוק המסתננים לנבטל את הבחירות? הרוב רוצה, או למשל, הרוב מחליט, תראי, הרוב מחליט, נניח שנתניהו והחרדים, והציונות הדתית. חוק המסתננים בוטל. נניח שהרוב מחליט. את הסכמת עם הביטול שלו? אני לא נכנסת עכשיו לחוקים. אבל כשמדברים על פסקת ההתגברות, מדברים על זה. חוק המסתננים זה דוגמה טובה. כי חוק המסתננים לקח חירויות, חירויות אדם, חירויות אדם, ואמר, אנשים בלי משפט ייכנסו 3 שנים לכלא. את יודעת מה זה? מדינה יהודית, תעזבי כבר דמוקרטיה. אבל באתי, תראי, אני חוזרת להתחלה, ששאלתי אותך אם את ימין או שמאל. אני אומרת שגם מדינה יהודית לא יכולה להרשות לעצמה ליטול חירות של אדם שנברא בצלם האנוש. של מסתנן לא חוקי. של מסתנן לא חוקי בגבולות מדינת ישראל. זה בלי משפט. זה היה חוק המסתננים. הציבור אולי לא מבין את זה. ונתן לפקיד סמכות להכניס 3 שנים בן אדם לכלא. בלי משפט. את יודעת מה העונש של מי שחוצה גבול בכל מדינה מערבית? באופן לא חוקי? בית המשפט לא אמר קטגורית, הוא אמר, אבל תחוקקו חוק, שיעמוד בכללי הצדק הטבעי. בית המשפט לא אפשר החזרה חמה של מסתננים לא חוקיים. בית המשפט לא אפשר אף דרך להתמודד עם מסתננות לא חוקית למדינת ישראל. לא, בית המשפט לא אפשר. בית המשפט פסל את נועל החזרה חמה. בית המשפט פסל שפקיד יישב וישלח מסתנן באופן אוטומטי 3 שנים לכלא. וגם שחייל בגבול לא יאפשר לו להיכנס. גם השימוש במילה כלא היא לא מדויקת. עכשיו תראה, אני חייבת להגיד, מדינת ישראל פה הייתה כאילו מוסרית, כי היא אמרה, אני לא אזרוק אותם חזרה למדינות המוצא, כי במדינות המוצא הרי יהרגו אותם. אבל אני כן איתול להם באופן אוטומטי את החירות ללא משפט. אז באתי, מה עושה אותך לימנית? תפתח את פרשת קדושים. באמת, הדבר הזה לא יעלה על הדעת בשום פרמטר יהודי. תעזבו עכשיו בית משפט. בתיה, בואי נדבר על עגונות. יום העגונה היום, רצית מאוד לדבר על זה. כן, נכון. אני אגיד למה אני רוצה, ממש במשפט. ארגוני אנשים בעבר, לפני 30-40 שנה כבר, החליטו שבאמת יום העגונה, כל הסיפור של אסתר המלכה, שבאמת התחילה כשפחה ונלקחה לבית המלך, ופתאום התעצמה ושינתה את גורלה, ואחר כך בעצם שינתה את הגורל הלאומי, הוא בעצם מסמל את המאבק של נשים עגונות. ואני חייבת להגיד שהפרשייה האחרונה של שירה, שבאמת זעזעה את הציבור כולו, שכביכול בית הדין שם בא והכריח את בעלה שניסה לרצוח אותה, לתת גט תוך יומיים, רק ימחיש לנו כמה בתי הדין לא פועלים באופן ענייני ומוסרי, כי אני באופן אישי הצגתי כל כך הרבה נשים, שאם בתי הדין הרבנים היו נוהגים באותה דרך, כמו במקרה של שירה, אז פשוט זה היה מצמצם את העגונות למחצית, כי אתם יודעים, לאיים ולעשות את זה רק כשמדובר על תיק מאוד תקשורתי, ותיק עם דעת קהל ותיק ציבורי, אבל הנה הם הראו שיש להם כוח והם יכולים לעשות. זאת הסיבה שצריך נישואים אזרחיים, כדי שתיווצר
יוצר פה תחרות בין הדין הדתי לדין האזרחי, ואני מאמינה שגם הדין הדתי שאני מאוד מזדהה איתו, הוא יתקן את העוולות שקיימים בו. היום מדובר על קבוצה שהשתלטה על בתי הדין הרבניים, שהולכת על פי התו הקיצוני ביותר, והיא קובעת את סדר היום היהודי. אתם יודעים, פתאום להיות יהודי זה להיות חרדי. את זה אנחנו נשאר. בתיה כהנא דרור, יש לנו הרבה מה לומר בנושא, אבל נתחיל את זה לפעם אחרת. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה לך. אנחנו עכשיו עוברים לפרופסור יוסי לויה, פרופסור לאקולוגיה ימית, פה למרצת תל אביב. פרופסור לויה, שלום לך. שלום רב. אנחנו מדברים איתך על האסון האקולוגי שהגיע לחופי ישראל. תן לנו תמונת מצב, עד כמה המצב חמור כרגע? המצב חמור מהבחינה הזאת שהזיהום הזה פגע בחופים שלנו מעזה, אשקלון ועד ראש הנקרה. ומה שקרה הוא שהחופים האלה התמלאו בזפת, כמו שאתם רואים כאן, על הסלעים, ומכסים בכמויות די גדולות את כל האזורים האלה. אני מוכרח לומר שאני פשוט משתאה לנוכח ההתנדבות הפנטסטית שיש לאזרחים ישראלים שפונים לניקוי החופים. אני הייתי בטיול, רק טיילתי בחופי הרסליה, לפני מספר ימים, וראיתי את מספר האנשים הרב שעומדים ומקרצפים את הסלעים מהזפת הזה. גם את הסטודנטים שלי, הסטודנטים לזואולוגיה, כמו סטודנטים של אחרים, עוד הבוקר יצאו לנקות את החופים. בעבר לא הייתה מודעות ציבורית גדולה כזה. מה ההשפעה של הזיהום הזה על מה שקורה בתוך הים, על צמחי הים, על הדגה, על בעלי החיים, ומהו משך מהו הנזק ארוך הטווח של הדבר הזה? טוב, זאת שאלה באמת מצוינת. כי מה שפה אפשר לחלק את זה לשניים, אחד, מה הציבור רואה, מה אנחנו רואים ויזואלי, וזה השחור הנורא הזה שמצפה את החופים, ומה קורה מתחת לפני המים? מה שקורה על החופים במשך הזמן, תוך שנה נאמר, ייעלם, וגם אז זה ייעלם, או תוך מספר שבועות זה ייעלם מהעין הציבורית. אבל מה שקורה מתחת לפני המים, זה לתקופה מאוד מאוד ארוכה. וכאן צריך להבין שאנחנו לא יודעים עדיין מה מקורו של החומר המזהם הזה. האם זה מזות? האם זה... האם זה נפט גולמי, מה הרכב שלו, כמה גופרית יש לו, כל זה אנחנו לא יודעים. מה שאנחנו כן יודעים, שבנפט גולמי, התרכובות הארומטיות שמרכיבות אותו, הן גם התרכובות המסיסות ביותר במים, והן גם התרכובות הטוקסיות, הרעילות ביותר, כך שהן יכולות להגיע לעומק רב מאוד. ולי יש ניסיון מעבר הרחוק, כשעוד עבדתי בבעיות של זיהום נפט בוודס הול, בבאזרס ביי, לפני הרבה שנים, יצא לי לעבוד בסלילה לעומק של 30 מטר, ואכן אותו נפט גולמי שנשפך שם, ונקרא באזרס ביי, בעומק של 30 מטר, הגיע עד לקרקעית הים, ומה שגרם זה לכניסה של בעלי חיים פולשים מעין תולעים רב זיקיות שכיסו את הדירה באלפים למעשה. פרופסור לויה, אנחנו רואים עכשיו בתמונה את התמונה של הלוויתן. אתה דיברת על ההנאה האזרחית שהרבה מאוד אזרחים הגיעו להתנדב בחופים. האם יכול להיות שבעקבות אותה תמונה של הלוויתן, זה בעצם התמונה שגרמה להרבה אזרחים להיות פעילים בפעילות הזאת, או שזה משהו אחר, תופעה אחרת, שגרמה להרבה מאוד אזרחים לפתח מודעות ולהצטרף למבצע הזה של ניקוי החופים? תראה, התמונה הזאת של הלוויתן היא באמת דרמטית, ואין ספק שהיא עוררה הרבה מאוד רחשי לב בציבור הרחב. אנחנו עדיין לא יודעים למעשה אם התוצאה של המוות של הלוויתן הזה, שזה למעשה תינוק של לוויתן, נגרם כתוצאה מהזיהום הזה או לא,
אבל אין ספק שזה העלה את המודעות הציבורית בצורה אדירה. תראו, אני רוצה בהזדמנות הזאת לומר שבלבד הים התיכון, שהוא קרוב מאוד לליבנו, יש סכנה אדירה למה שקורה במפרץ אילת. את כל הקריירה האקדמית שלי אני עשיתי על שוניות אלמוגים, במפרץ אילת ובעולם כולו. ואני רוצה להזכיר לכל הצופים שלנו, שבשנות ה-70, כאשר לא היה עוד המשרד לאיכות הסביבה או להגנת הסביבה, לא הייתה רשות שמורת הטבע וכדומה, המודעות הייתה הרבה יותר קטנה. באותם שנים קיבלנו נפט, הן ממצרים והן מאיראן, והגיעו מכליות של 250 אלף טון לאילת, עמדו בתור אחת אחרי השנייה, על מנת לפרוק את הנפט הגולמי שלהם, והתוצאה הייתה 3-5 זיהומי נפט גדולים כל חודש. כל חודש. וזה נמשך קרוב ל-8-10 שנים. אז כאן אנחנו מדברים על זיהום כרוני, בקנה מידה שהוא פשוט מדהים, מה שגרם נזק לשוניות האלמוגים שהוא בא לתואר במשך שנים רבות. כמה זמן לוקח לשונית אלמוגים להתאושש? הסיפור הזה עומד לחזור על עצמו בצורה הרבה יותר קשה, בגלל מה שאנחנו שומעים עכשיו על ההסכמים החדשים עם מדינות המפרץ. וזה להוביל גם נפט גולמי וגם תזקיקי נפט, דרך מהמפרץ הפרסי לאילת, ומשם בצינורות המיושנים של חברת קצא לאשקלון. כאשר אנחנו יודעים מה קרה לאור בנגב, בעברונה, עם הזיהום של הנפט, כך שמה שעלול לקרות באילת עלול לקרות גם באשקלון. כן, בוא נקווה... ואז תהיה בעיה קשה מאוד עם כל הנושא של התפלת מי ים. בוא נקווה שהאירוע הזה, שלפחות אם דבר טוב יצא ממנו, זה שיתעוררו בזמן וינסו למנוע אירועים כאלה כדי שהם לא יחזרו על עצמם, בייחוד בידיעה שאמורות להגיע עוד אוניות כאלה. פרופסור יוסי לויה, פרופסור לאקולוגיה ימית, מאוניברסיטת תל אביב, אני רוצה להודות לך. תודה, להתראות. ואנחנו עוברים לשלומית נתן, מפרויקט מתנת חיים. שלום שלומית, חג שמח. חג שמח, ערב טוב. שלומית, את נפצעת בפיגוע, הפיגוע המפורסם בקפה הלל, ואת לקחת את האירוע הטראומטי הזה ומינפת אותו ליוזמה מאחדת ומחברת. תספרי לנו על הפרויקט שלך. אני אחרי הפיגוע התחברתי למשפחה אחת שאימצו אותי ככה לאורך דרך ארוכה. בכל חג פורים הם היו מתקשרים לשאול אם הם יכולים לשלוח לי משלוח מנות, להגיע אליי. זה מאוד חימם לי את הלב, ואחרי תקופה הגעתי לתפקיד של מפקדת משק, זה מפקדת מרכז שיטור קהילתי בתחנת שלם, מרחב קדם, מחוז ירושלים. והרגשתי שאני רוצה לתת קצת על מה ש... להחזיר קצת על מה שנתנו לי. והחלטתי לסייע לעמותה ולשנע את המשלוחים ולתת, להגיע למשפחות שכולות ונפגעי פעולות איבה. השנה רתמתי את כלל שוטרי, את כל השוטרים בארץ לפרויקט הזה, ובעצם את מה שאני עשיתי ב... במקום שלי, בשכונה שלי, במחוז שלי, עשו את אותו דבר המון המון שוטרים בארץ. המפגש הזה בין שוטר לאם שכולה, אב שכול, נפגע פעולות איבה, הוא רגע מדהים. אנחנו עוצרים רגע מכל העבודה שלנו, מכל הלחץ והמתח, ומקדישים כמה דקות למשפחות האלה, לנפגעים, ובעצם מחבקים, שומעים את הסיפור, עושים תמונה ונשארת לנו מזכרת וגם להם. יש משמעות למשפחה כזאת שמגיעה אליה מישהי כמוך שהיא ניצולת פיגוע? אני חושבת שכן. אנחנו מבינים את הכאב אחד של השני. אנחנו לא צריכים לדבר הרבה. זה מספיק להסתכל, לחבק. וזה נותן כוח להמשיך, עצם זה שמישהו חושב עליך, במיוחד עכשיו בתקופה של הקורונה, שהיה מאוד מאוד קשה להתחבר לקהילה. לא יכולנו להגיע, לא יכולנו לבקר, וזה עושה טוב,
אני יכולה להגיד את זה מהצד של מי שנפגע. תגידי, איך הפיגוע הזה השפיע על חייך מעבר לרצון שלך לתת ולתרום? זה משהו שמלווה אותך מאז ועד היום? אחרי פיגוע כזה, בוודאי שיש פוסט-טראומות מאוד מאוד קשות. את היית איזה שוטרת מג"ב, נכון? נכון, נכון. הפוסט-טראומות, השק הזה מלווה אותך להרבה שנים, זה לא משהו שנעלם. זה משהו שאני החלטתי פשוט למנף אותו למקומות אחרים. היו לא מעט קשיים, ועדיין, אבל אני בחרתי לשרת, לחזור להיות מבצעית, לשרת בתחנה שהיא ההארדקור של ירושלים, תחנה מאוד מאוד מורכבת, ודרך האירועים שאני מגיעה אליהם, ודרך הטיפולים באירועי סיור שאני עושה, אני מתמודדת פייס טו פייס, גם כן עם הכעס שלי ועם מה שמטען מאוד כבד שסחבתי שנים. כן, תגידי, השוטרים אחרי שנה קשה מאוד, הקורונה בעצם שמה אותם במרכז השיח הציבורי לא פעם, כשאת מגיעה למשפחה ושחברייך השוטרים מגיעים למשפחות, את חושבת שזה עושה משהו, שזה משנה משהו בדרך בה נתפסים השוטרים? השוטרים עושים עבודה מדהימה, ואני חושבת שבשנה הזאת קצת נעלם הקשר עם הקהילה. וכששוטר מגיע ובעצם מביא איתו משלוח מנות, אז הדברים האחרים פשוט זזים קצת הצידה, ואנחנו נשמעים שם לכאב, לסבל שהמשפחות האלה עברו. אנחנו מנסים לשים את הדברים האחרים בצד. שלומית נתן... יש לנו מונסים לטובה. בהחלט. שלומית נתן, כל הכבוד על היוזמה, ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה על הרעיון הזה. עדי, אנחנו לפני סיום. מה אתה לוקח מהשידור היום? האמת היא שהיו הרבה דברים, אבל אני חושב שהרעיון עם בתיה כהנא דרור היה גולת הכותרת. לא הסכימה להגיד שהצביעה לליברמן בעבר, לישראל ביתנו. זה היה פשוט מדהים לראות את הסיפור הזה. אני חושב שקצת היא דיברה על יום ההגונה, אבל בתיה כהנא דרור נמצאת במקום של קצת הגינות פוליטית, שאין לך באמת בית, הרבה ישראלים מרגישים ככה אגב. אני יכול להבין את המקום שבה היא נמצאת, אבל למצוא את זה אצל מישהי שנמצאת ברשימה למפלגה בכנסת, שאליה היא מעולם לא הצביעה, זה כבר בהחלט מראה את המצב אליו. אגב, לא היה לנו זמן לשיחה איתה, כי היינו צריכים לסיים את הרעיון, אבל אני לא יודעת אם אתה זוכר שלפני כמה שבועות שהיית פה, ראיינו את הרב אליהו מימון, ראש אגף עגונות ברבנות, והוא אמר משהו מעניין, שלא המתנו את זה עם בתיה, שהיום נשים מעדיפות לבקש גט ברבנות, מאשר בבתי משפט אזרחיים, וגברים פועלים ההפך, גברים פונים לבתי המשפט האזרחיים. מעניין מה היה לה להגיד בנושא הזה. נכון, לא, נאמר לזכותה של בתיה שהיא הובילה ארגון חשוב שמטפל בעגונות במשך הרבה מאוד שנים, אבל באמת המציאות היא קצת, היא יותר דינמית מזה, ויש הרבה דברים שאפשר לבוא וללמוד, גם מהמציאות של חברה אזרחית שפועלת, גם מהרשויות, לכולם יש איפה להשתפר, זה אנחנו יודעים, אבל כולם באים מכוונות טובות, זה אני גם יכול להגיד לך. כן, וגם אני חייבת להגיד בהקשר של הרעיון של בתיה כהנא דרור, את הגישה שלה לגבי פסקת ההתגברות. כי צריך להגיד שהיום בין הימין לשמאל הנושא המשפטי הוא מרכזי. ואני חושבת שהיחס לפסקת ההתגברות הוא עוד משהו שמרחיק את ישראל ביתנו ממחנה הימין. אני חושב שלא צריך לקחת ברצינות ציוצים של אביגדור ליברמן. לא יפה. את שמתם כשקופית את סעיף 8. כן. אבל סעיף 10 שהיה באותו ציוץ מדבר על שקיפות, חוק שקיפות במפלגות. עכשיו, באיזה מפלגה עוד אין שקיפות כמו ישראל ביתנו? אפשר היה לשאול את בתיה, ולא היה זמן, רציתי לשאול אותה, איך קובעים את סדר המקומות ברשימה מעניין. של ישראל ביתנו? זה רשימה שאף פעם לא יודעים מי הוועדה שלה, לא הייתה ועדה, וזו מפלגה שרצה כבר איתנו כבר יותר מ-20 שנה. תובנה מעניינת כרגיל, עדי ארבל, הפורום לחברה האזרחית, תודה רבה לך. ותודה לכם שהייתם איתנו, נתראה כאן בשבוע הבא, באותה שעה, באותו מקום. פורים שמח. חג שמח.